אילנה קמינקה היא אימא של סגן ינאי קמינקה. הוא נפל ב7 באוקטובר בבסיס בזיקים. קודם כל, תודה שבאת. זה לא היה ממש מתוכנן, אבל היה לי חשד שאנחנו קצת מרימים לך להנחתה, וסליחה שאני ככה ישר קופץ לעניין, כי חשוב לי כן שתספיקי להעביר את המסר של השיח החדש, ואת הקשר שבו, שאת מצאת, את הדרך שאת עשית, מתוך האבל הפרטי שלך, לתוך הדיון הזה. אז קודם כל, אתה התייחסת כמה פעמים לנושא של ניצחון מוחץ. אז אני כבר אגיד לך שעבורי אין ניצחון. אני הפסדתי והפסדתי בענק, ושאני רואה את השלטים הגדולים ביחד ננצח, אני לא אנצח. וזה חשוב לזכור שיש הרבה מאוד אנשים במדינה הזאת שלא ינצחו. דבר שני, אני יכול לעצור אותך? כן. כדי שתסבירי את העניין הזה. כי הרבה, אני שומע גם את ההפוך, את ההישענות על הביחד לנצח כמקום של נחמה ושל עזרה בלהתמודד עם האובדן. אז אין לי דרך להתמודדות עם האובדן, הבן שלי איננו. אין לזה מענה ואין לזה סיסמה, ובאופן כללי, אם אני מסתכלת על ינאי ומי הוא היה כאדם וכקצין וכלוחם, הוא היה אדם שהלך מעבר לסיסמאות, וזה מה שאני מנסה לעשות. נורא קל לזרוק סיסמאות, גם אם זה להכריע, וגם אם זה ביחד ננצח, וגם אם זה ניצחון מוחץ, וגם אם אנחנו לא נסכים, זה הכל ברמת המילים. צריך לתרגם את הדבר הזה למעשה. ואני אומרת משהו אחד, יש לי עוד 3 ילדים. אני מסתכלת ואני רוצה שלהם יהיה אפשרות לגדול בעתיד אחר. ואנחנו חיים בחבל הארץ הזאת מיליוני יהודים ומיליוני פלסטינים. וצר לי להגיד, אחרי כל השיחה שהייתה, שאני חייבת להגיד, כאב לי כנכדה לניצולת שואה, כאב לי מאוד לשמוע חלק מהמילים שנאמרו כאן, זה לא עולם הערכים שלי וזה לא המילים שאני אשתמש בהם אי פעם. וחשוב גם לזכור שאנחנו צריכים להישאר אנשים בני אדם בתוך השיח הזה. אבל כל האנשים, המיליוני פלסטינים והמיליוני יהודים שחיים פה, הם לא הולכים לשום מקום. אף אחד מאיתנו, אני אומרת את זה גם לידידים פלסטינים, שהיו אולי רוצים לראות שהיהודים לא יהיו פה, היהודים לא הולכים לשום מקום, אבל גם הפלסטינים לא. זה חלומות באספמיה, שכולם פתאום ילכו ויעלמו למדינה אחרת. זה לא יקרה. וברגע שזאת התוכנית שלנו, היא לא עובדת. כי זה בנוי על אשליה. אנחנו כולנו פה. וככל שאנחנו נלמד לחיות אחד עם השני יותר מהר ויותר טוב, אז יש סיכוי ל3 הילדים שנשארו לי לראות עתיד טוב יותר במדינה הזאת. אכפת לי מהמדינה. גדלתי בארצות הברית, עליתי לפה בגיל 18 להיות חיילת בודדה בצבא. לבן שלי היה אכפת מהמדינה. ואנחנו רוצים לראות כאן מדינה שהיא טובה, שהיא תאפשר לילדים שלנו לחיות בו בטוב. ועם כל הכבוד, טרנספר ולהחליט של כולם ולזרוק סיסמאות, זה לא יביא אותנו למקום טוב בעתיד. אני לא מאמינה. אבל איך עושים שינוי, אילנה? איך אנחנו עושים שינוי? קודם כל, אנחנו מפסיקים לדבר ברמה של פתרונות קסם. אנחנו מדברים כאן על בעיה סופר מורכבת. הסכסוך הישראלי-הפלסטיני, מיטב המוחים בכל העולם מנסים לפתור אותה ולא מצליחים. אז כל מי שאומר שיש לזה פתרון פשוט, וזה לא משנה לאיזה צד של המפה הפוליטית, רק עושים ככה, רק אנחנו נעשה הפסקת אש, רק אנחנו נכריע, אז הכל יהיה בסדר. תראי, בעיתוי מעניין, עכשיו יש אזעקות בצפון. כלומר, האלימות והכוח מופעל עלינו. לא רק עלינו. לא רק עלינו. זה מעגל, וכל אחד מסתכל לתוך זה בפריזמה איפה שנוח לו. אחד מהדברים שינאי הצטיין בו בתור חייל, הוא היה עסוק כל הזמן להקשיב, וזה דבר שהוא היה מאוד יוצא דופן, אני חושבת זה היה חלק מהאתוס האישי שלו בתור חייל ובתור קצין, להקשיב לבן אדם מולו ולא להשתבש בכוח שלו בתור מפקד או את הדרגות שהיו לו על הכתפיים כדי להניע אנשים לפעולה, אלא לנסות להיכנס לראש שלהם, להבין מי הם, איפה הכאבים שלהם, למה הם מתנהגים כמו שהם מתנהגים, מתוך אמונה שאני אצליח להיות מנהיג הרבה יותר טוב אם אני אכנס לעומק ואני אבין את האדם מולי. אנחנו לא עושים את זה בתור ישראלים. נורא קל לנו לזרוק סיסמאות. קרה לנו דבר נורא, ורוצים להסביר לי, אנשים רוצים להסביר לי כמה היה נורא 7 לאוקטובר, תאמינו לי, אני איבדתי את הבן הבכור שלי, אני מבינה מצוין כמה היה נורא 7 באוקטובר. יש לי עוד 3 ילדים בבית, אין דבר שמפחיד אותי יותר מזה שזה יחזור על עצמו. אבל בעיניי, להישאר ולהגיד, הפלסטינים זה איזושהי מפלצת לא הגיונית, שזה סוג בני אדם אחר, ולא לנסות להבין את הנקודת מבט שלהם. אילנה, עוד אתגר